בהרצאה הבאה תתייחס אסתי וייס, מטפלת מומחית ומדריכה במרכז הייעוצי טיפולי בשקל, לסוגיות ייחודיות העומדות לפתחו של המטפל הפרטני באדם עם מוגבלות. אגב, בפאנל שלאחר מכן תינתן התייחסות גם לחלק הקבוצתי. אסתי. צהריים טובים. אני אוהבת אתגרים, אז קיבלתי אתגר מיוחד מנעמי היום גם לדבר אחרי ארוחת צהריים. אני יודעת שזה לא קל לכם להישאר מרוכזים, וגם לייצג פה את יעל שטרן גורדון שהייתה אמורה לתת את ההרצאה ובסיבות בריאותיות לא יכולה, ואנחנו עובדות ביחד, היא מנהלת את המרכז של שקל, ובאמת ההרצאה היום היא עבודה של משותפת שלי ושלה. בבסיס העבודה עם האנשים הפוגעים נמצאת תפיסה טיפולית הבחנתית המגדירה את המרחב הפוגענות כפונקציה של בחירה. בהבנה העמוקה של מושג הבחירה אנחנו יכולים לגזור שלושה מושגי יסוד. שזה אמור לעבוד גם? הגיעו. משמעותיים, אשר משמשים צירים לעבודה בשיקום האדם בעל התנהגויות הפוגעניות. הנגזרת הראשונה תהיה האחריות. האחריות היא המרחב בו האדם הפוגע לוקח אחריות על המעשה או על המעשים, על הפגיעה באדם, כלומר הנפגע. מתוך שאיפה להתמודד עם מעשיו והשלכותיהם, גם כלפי הנפגע וגם כלפי סביבתו. בנוסף, גם האחריות כלפי הגורמים והתהליכים שהופעילו אותו לפגיעה באחר. המושג השני ששמענו עליו הרבה ואני עוד ארחיב עליו גם בהמשך הוא מושג האמפתיה. בציר זה נבדוק את התפתחות היכולת של האדם לראות את האחר כסובייקט המנותק מצרכיו ולהיות מחובר לרגשותיו ולעיתים להשיל את עצמו עבורו. ובהקשר שלנו לראות את הקורבן מהעבר או מהעתיד ולעצור את הדחף מלהגיע לסיפוק בגלל ההבנה שמחוללת פגיעה באחר. המושג השלישי שנרצה שנתייחס אליו היום הוא אמון. פיתוח האמון הוא אמון בין אדם לזולת כתוצר של יחסי אובייקט תקינים, בהן האדם נמצא בהוויה של הדדיות הבאה ליצור מרחב בטוח ליכולת של גדילה של עצמו והשפעה משמעותית של האחר. מתוך התהליכים רגשיים אלו שסזורים תפיסות ותהליכים קוגנטיביים אשר מפתחים ומקבים את התהליכים הרגשיים. לכאורה מושגי יסוד האלו בהתפתחות האדם המוגבל הינם פריזמה בעייתית לבחון את יכולותיו של האדם המוגבל. אבל אני אשתדל לעמוד אמרנו אתגרים, נכון? היחידה שלנו בשקל נותנת מענה לאוכלוסיית הפיגור, האוטיזם והשומקומים. בחינת הפוגעים אנחנו לא מטפלים במתודה המוצעת באוכלוסיית קצה, כגון פיגור עמוק, אוטיזם עם יכולות מונחות, ואנשים שיש חשש לחוסר איזון מבחינה פסיכיאטרית, כיוון שאנו משנים על יכולת כישורים, כגון אינטליגנציה והורדת הגנות. אני רוצה להסתכל על דרכי העבודה שלנו, דווקא כן דרך הפריזמה של שלושת מושגי היסוד, ולהגדיר את גבול האפשר בתהליך הטיפול, ולמצוא דרכי גישור על הפערים בין הצורך והמציאות. שכן צריך להכיר ולכבד את המרחב האפשרי עבור המטופל בעל היכולות המוגבלות. דרך אגב, התהליך הוא גם רלוונטי באוכלוסייה התקינה, שכן כל אחד מאיתנו יש קצת מגבלות ומוגבלויות שמגדירות בתחום האפשר, וחשוב לקחת אותם בחשבון בבואנו לטפל. ביהדות נהוג להתבונן על תהליך גדילת האדם כתוצר של שלושה, קדוש ברוך הוא, אביו ואמו. מבלי להיכנס לפילוסופיה המגולמת בתפיסה הזו, ארצה לעשות איזושהי בנייה נוספת ולדבר על שלושה קודקודים משמעותיים, אליהם מתייחס בעבודה הטיפולית עם האדם הפוגע בעל המגבלות. האינדיבידואל, הסביבה והגדרת המוגבלות. כמובן שמבחינתי הקדוש ברוך הוא נמצא בכל הרבדים. הגדרת המוגבלויות. בכל תת תחום של המוגבלים יש מאפיינים משמעותיים אשר משפיעים על הבסיסים שהגדרנו קודם, ושחוסר ההתפתחות בהם אינו עוזר לאדם להימנע מאקט פוגעני. אם זה באוטיזם, אם זה בפיגור או בשיקום.
אם זה במרחב התהליכים הקוגניטיביים, תהליך קבלת ההחלטות, המשגה, הכללה וכו', אם זה בתהליכים רגשיים, התנהלות במרחב רגשי מורכב, יכולת פיתוח אמפתי ועוד. ואם זה אישיות שהרצף ההתפתחותי במישורים הללו אינו אחיד, נראה מבנים מסוימים ברמה הנורמטיבית ומבנים אחרים אינם מפותחים ונוצרת אישיות שאינה אינטגרטיבית מבחינת היכולות. הסביבה, בין אם נגדיר כסביבה ראשונית שזה ההורים והמשפחה ובין אם זו הסביבה המשנית של ההשמה החוץ ביתית, אנו נבחן את נעלותם עם המטופל ביחס להבנה ויכולת להחזקה של מושגי היסוד ושל החלקים הפוגעניים, אין אם זה של יקירם או של החוסה, בהתאם לערכים, התפיסות והאמונות שלהם, תפיסות שישפיעו על המרחב החופש מול ההגבלה, רמת העצמאות שניתנת למטופל, שתשפיע על דימוי העצמי והתפתחות של המיניות. וכאן הגענו אל האינדיבידואל. כל אדם עומד בפני עצמו, ואנו צריכים לזכור שההגדרות באות לשמש אותנו, החברה, כדי להבין, ולעזור יותר טוב לאדם המוגבל. אולם, צריך לזכור שזו רק הגדרה שאומנם מסרטטת את גבולות האפשר, ויחד עם זאת, בסופו של יום, המטפל חייב להחזיק את ההבחנה האינדיבידואלית ולהגדיר את המרחב הייחודי וליצור את הפלטפורמה הכי קרובה והכי משמעותית עבור המטופל. ובכל זה צריך לקחת גם בחשבון את התפתחות האישית של אותו אדם ולעיתים אף טראומות אישיות. למעשה, בתוך ההתנהלות במשולש הזה, אנו ננסה להבין את התהליך הטיפול והדילמות הנוצרות בתהליך זה. לפני שאני אכנס לתוך התהליך עצמו, נשאל שאלה קטנה. מהי מטרת הטיפול? המטרת הטיפול לכאורה היא ברורה, הפסקת הפגיעה באחר. האומנם? נשאלת השאלה הפוך. אם ההתנהגות הפוגענית לא הופסקה, הטיפול נכשל? האם זו מטרה ריאלית? האם היא ריאלית בכל המקרים? ואולי נוכל להתבונן גם בתהליך הטיפול כיד של הקניית ידע, גדילה רגשית, שכמובן אמורה להוביל להפסקת ההתנהגות הפוגענית, אך לעתים מתוך הבנה עמוקה שהמוגבלות אינה מאפשרת הפסקת ההתנהגות הפוגענית על ידי האדם עצמו. והוא יצטרך להישען על עזרה חיצונית. ייתכן וההישג יהיה בהורדת רמת הסיכון שאיתו הגיעו בתחילת הטיפול, ולעתים גם זה לא. חשוב להיות קשוב ולבחון את ההתקדמות גם בפרמטרים, ולא למחוק את הישגי הטיפול, למרות שהמסקנה יכולה להיות שהאדם נשאר מסוכן. שכן יש להבחין בין האכזבה שלנו, המטפלים והסביבה, והמשמעות שצריך לתת מענה נוסף, ובין לומר שהטיפול נכשל. לפעמים הטיפול באמת לא מצליח. אין 100% הצלחה. אבל לפעמים התהליך הדורשני מחדד את יכולותיו של המטופל כך שההבנה של כישוריו משתנה לעתים, לכיוון יותר גבוה ממה שהוא הגיע ולעתים יותר נמוך. לא פעם הגיעו מטופלים ליחידה ולאחר עבודה איתם בעצם שינו את הגדרת הבחנה שלהם בתוך המרחב שאיתו הם הגיעו. אם כן, הטיפול באדם הפוגע בעל המוגבלויות נשען בדומה בטיפול בפוגעים בכלל על האדם, הסביבה והמשפחה. מקוצר הזמן מה תאר את העבודה שאנו עושים עם משפחות והמסגרות השונות מהן מופנים המטופלים בתוך התהליך. שמענו על כך דרך תוכנית המוגנות בערכה, אך כמובן שיש המשך עבודה משמעותית שמלווה את ההתפתחות בטיפול בתוך מערכת שלמה והקשרים שבתוכה דרך הנגשת השינוי שעובר המטופל והמשמעות מהשינוי שהמשפחה עוברת בעקבותיהם. ולעיתים, גם המסגרת תשנה בעמדותיה ואולי גם תשקול שוב את תהליך ההשמה. הצצה לתהליך שכזה ניתן למצוא אצל קוף נער בן 15 שמובחן כ-PDD שהגיע ליחידה לאחר שפגע באחיותיו. מישהו פה ציין שאנחנו בחרנו פגיעות בתוך המשפחה, בלי לדעת אחד על השני. קוף גדל במשפחה מתפקדת חמה אשר שמה לה למטרה לגדלו קרוב ככל האפשר לעולם הנורמטיבי. גילוי הפגיעה בתוך המשפחה שמט את הקרקע ביכולת של ההורים להכילו ולהחזיק את רגשותיהם השונים. קונפליקט הנאמנויות שנוצר בין הבן הפוגע והבנות הנפגעות
יחד עם התחושה שהם התמודדו בהצלחה עם מגבלותיו של בנם, יצרה תחושה כאוטית אצל ההורים. וכתוצאה מכך, הם היו חייבים ליצור דיכוטומיה ביחסם אליו, ולכן חוו אותו כבוגד, סוטה, פוגע, שהוא בלתי ניתן לשיקום. אין בתיאור זה שמץ של ביקורת כלפי ההורים, שכן פגיעה בתוך המשפחה היא אחת האתגרים הקשים ביותר להתמודדות. יחד עם זאת, תגובה של ההורים, ולא מדובר בתגובה הראשונה, צמצמה מאוד את היכולת ההכלה שלהם והשותפות בתהליך השיקום. בתחילת התהליך הוצבה אופציה של הוצאה מהבית כגורם מרתיע, שאסור ליצור מוטיבציה לשינוי. קוף גילה מוטיבציה והתקדם בצורה משמעותית. אך ההורים התקשו לנוע מהעמדה שלהם והפכו את האורלס פקטור שגיא דיבר עליו לעובדה ללא קשר לתהליך שקוף עובר. הם החליטו שהוא יצא מהבית. קוף המוגבל, שתואר בכל התוכחות בעל חשיבה קונקרטית ומנד רגשי דל, זקוק לשאלות פשוטות ובהירות, דיבר בטיפול בצורה בהירה על התובנה שהובה ביוזמתו, על זה שזה לא משנה כמה הוא התקדם בטיפול, הוריו לא יתנו לו להישאר בבית, והחל גם לאבד את כאבו בתוך תהליך הטיפול. האם זו הצלחה? האם זה כישלון? בוודאי תמצאו תשובות שונות לכך, ומן הסתם כולכם צודקים. אך אין ספק שהתהליך צריך להיות משולב, שכן עמדה שכזו של הורים עלולה לאיים על התקדמות הרבה של קוף. ולכן יש דגש רב ביחידת העבודה של הדרכת הורים ולעיתים אף טיפול, וכאן צריך לעיתים תמיכה של הקהילה על מנת ליצור את האינטגרציה, שותפות והשלמה והחזקה גם בתוך הקהילה. בטיפול אנחנו נשענים על הערכת הסיכון והמלצותיה והדגשים בתוך תתי הנושאים שנבדקו, וכן על הפלטפורמה הטיפולית הידועה בטיפול בפוגעים מינית, תוך התאמה ספציפית למגבלות המטופל והנגשת יחידות ידע הייחודיות לאוכלוסייה זו. ישנם רבדים רבים בתהליך הטיפול. אנסה למקד את המרכזיות ולהדגים בכמה מהם את הדילמות שנוצרות בעבודה עם אנשים בעלי לקויות. נושאים מרכזיים בתהליך הטיפול באדם בעל המוגבלויות. אחד, קבלת אחריות על התנהגות הפוגענית במעגל הראשון והשני. שתיים, יהיה פיתוח הבנה ורגישות להשפעה של התנהגות הפוגענית של הקורבן. אני מזכירה אותם ברפרוף, אנחנו כמובן לא ניכנס להבנה של כל שלב ושלב, אבל חשוב להבין שאלה הנושאים שאיתם אנחנו עוברים. הכרה במידת האפשר ונגישות של האירועים הראשונים הטראומטיים שמהווים טריגר לפגיעה ויוצרים תשתית להתנהגות פוגענית. שמענו כאן שלא תמיד זה חייב להיות בתחום של פגיעות מיניות, אבל לא פעם אנחנו מוצאים כן שהיה התנהגות מינית פוגענית כלפי אותו אדם שהפך להיות פוגע או פגיעות בכלל. לדוגמה, נמצא אצלנו בחור שפוגע דווקא לא בחיות שלו, בתוך הקהילה, ואחד הדברים שעלו בתוך תהליך הטיפול שלו זה שחלק מהטריגר שאליו הוא מגיע כאשר הוא פוגע זה תחושות של זהות עם אחותו שנפטרה ושלא חל תהליך של עיבוד האבל. הכרה של מעגל הפגיעה, דרך המשגה והבנה של טעויות חשיבה, רגשות, עולם הפנטזיה ועוד, כל אלה נמצאים בתוך מעגל הפגיעה. על מה? על המעגל הפגיעה? לחזור את מעגל הפגיעה? יחזור על זה בעל פה, ברשותך. הכרה של מעגל הפגיעה, צריך פשוט להכיר מה זה מעגל הפגיעה, וככה זה לא הזמן, לא נותן לנו להיכנס לזה, אבל יש נקודות בתוך המעגל שביניהם צריך ללמוד ולהכיר אותם, של הבנה של טעות החשיבה, הרגשות, הטריגר, עולם הפנטזיה וכולי. למידה על מיניות התפתחותית חברתית, יצירה אלטרנטיבה לחיים פוגעניים, תוך הכנסת משמעות ונתינת האופק. הרבה פעמים אנחנו רואים שהשעמום והכניסה לתוך העולם הפנימי יוצרת אצלם את המפגש עם מקומות אגרסיביים ופוגעניים. יצירת קבוצת תמיכה, ליצור קבוצת תמיכה שבשעת מצוקה יוכל המטופל להיעזר בהם, ללמדו משמעות של יחסים בין אישיים שאפשר להיעזר באחר ולא להשתמש בהם. במקביל כמובן עבודה בציר המשפחתי.
הנושאים שנתם אנחנו עובדים הם לאו דווקא בסדר הכרונולוגי כמו שזה מוצע כאן, אלא שלפעמים אנחנו מדלגים על שלב, לפעמים אנחנו חוזרים אחורה. באופן כללי התהליך הטיפולי הוא תהליך של סללום שבו אנחנו עובדים ונכנסים לרבדים יותר עמוקים או לפעמים מרפים בהתאם למטופל והשלב שהוא נמצא בתוך תהליך הטיפול, ולכן למטפל צריך לדעת איך לנוע על הרצף של הנושאים האלה קדימה ואחורה ולפעמים ככה להתעכב ולקחת את הזמן בתוך יחידת עבודה ספציפית. אני רוצה להיכנס לתוך הדילמות במרחב הטיפולי. יש דילמות שהן יותר אופייניות לשלב הכניסה לטיפול. הדילמה הראשונה שאני רוצה להזכיר זה הטיפול הסמכותי. הכניסה לטיפול בתוך היחידה היא חובה ולא מתוך בחירה. בשונה מהטיפול הקלאסי בו האדם בוחר להיות מטופל או שמציעים לו. או שמציעים לו להיות מטופל עקב קושי או מצוקת חיים. כאן נעברה עבירה, אשר ברוב המקרים לא נתפסה במלוא חומרתה, או לא נתפסה כלל כעבירה על ידי הפוגע. ההגעה לטיפול היא הכרח, בתוך החלטה של פקידת סעד, ובמקרה של מתבגרים ובוגרים, אשר אינם אפוטרופסים על עצמם תחת מעקב של קצין מבחן, לאחר הגשת תלונה או בשלב כתב אישום, או תוך כדי תהליך משפט, כאשר ברקע מאיימת על הפוגע תוכנית מוגנות אינטנסיבית, המהווה גורם מרתיע ומפעיל לטיפול. מעט מאוד מהמטופלים יכולים לחוות בשלב הראשון את התוכנית המוגנות, כפי שככה למדנו עליה בשלבים הקודמים של היום, כמשהו מיטיב. השלב הראשוני הוא שלב באמת של התמודדות עם תחושה של עונש וצמצום המרחב. גם אנשים עם מוגבלויות עשויים להגיע ממצב זה לטיפול. אצל המוכרים באגף לטיפול באדם מפגר לא יתקיים הליך פלילי מקביל, אך כן יהיה צורך במצב הרצוי בהליך סמכותי כלשהו. פקידת סעד שמחייבת טיפול, הוסטל שמאיים להוציא את הדייר ברשותו אם לא ילך לטיפול, מסגרת חינוכית וכו'. אצל ילדים ונוער ובוגרים המוכרים באגף השיקום או ביחידה לאוטיזם קיימות בעצם כל האפשרויות, כיוון שחלקם הם ברמה כזאת שכן יכולים לעמוד מול ההליך הפלילי. אם כן, במרחב שכזה נשאלת השאלה איך הם יגלו מוטיבציה לשינוי בתוך ראייה שזו טובתם? כיצד ניתן לאפשר תהליך טיפול מיטיב במצב כזה? אין ספק שזה מצב שונה לחלוטין בסיטואציה הטיפולית שרובנו רגילים אליה. מה עוד שהקשר עם המטופל נפתח בערכת מסוכנות כשהיא לעצמה עלולה להיות חוויה לא קלה ובוודאי לא נעימה. ראיתם הדגמה מיליאד שעושה את זה בצורה הכי נעימה שיכולה להיות, אבל המתודה היא מתודה קשה עבור המטופל, כזו שיש בה מרכיבים שמעמתים וחודרניים. הפתרון של הקונפליקט הזה הוא עצם המעבר מערכת מסוכנות לטיפול, דורש סוג של תיווך, הסבר. למעשה השלב הטיפולי נפתח בהסבר על מה שעשינו עד עכשיו ומה הולך להיות מעכשיו. אצל אנשים עם מוגבלויות גם שלב קטן כזה, היכולת להבין את ההבדל בין הערכה לבין טיפול עשוי להיות קשה וחלקי. דוגמה נוספת, בשלב הערכת המסוכנות, המעורבות הרגשית של המעורך נמוכה מטבע הדברים. יחד עם זאת, לעתים הדרישה בהערכה לגעת בנושאים מאוד אינטימיים. צריך לזכור שחלק מהלקויות של אנשים בעלי מוגבלויות הוא הקושי ביצירת הקשר, תוך יכולת שיפוטית של טיב הקשר. הם יכולים להיפתח בקלות ולספר תכנים אינטימיים ללא הבחנה בעומק הקשר ואין מובחנות פרסונלית, אלא ההבנה של הסיטואציה והרצון לרצות. אם בשלב הערכה המעריך יאסוף את האינפורמציה על מנת להגיע לתוצאות המיטיבות עבור המטופל, הרי שבטיפול יש צורך לפתח את יכולת המטופל ליצור אינטימיות במרחב מותאם. ולכן בתחילת טיפול יש צורך להאט את התהליך כדי לאפשר יצירת קשר. בנוסף, לעתים המטפל צריך להחזיק את הרצף עבור המטופל כחלק מתיווך ויצירת המשכיות שבונה עומק קשר. בד בבד עם ההבנות אלו מתחילות שלב של יצירת הקשר ובניית אמון, שלב אשר קיים בכל טיפול, אך כאן הוא טעון ומורכב יותר. על האדם המוגבל ליצור קשר של אמון וביטחון עם המטפל, שאם מספר בכנות על דברים נוספים שביצע או על התנהגויות ואפילו מחשבות מטרידות, דבר זה עשוי לפעול לרעתו. פרדוקס זה עומד ביסוד הטיפול ואין להתעלם ממנו. אנו דורשים מהמטופל מצד אחד שיתוף פעולה וכנות,
ומצד שני להחזיק את הידיעה שהחשיפה עלולה להחמיר את הגדרת מצבו. גם כאן הפרדוקס הקונפליקטואלי מוכר מהטיפול למטופלים ביכולות נורמטיביים, אך המוגבלים, אך כאשר אנחנו באים לעבוד עם אנשים עם מוגבלויות, עלול לסבך את המצב. אם כן, עלינו להיות מודעים שהשלב הנ"ל הוא מאוד קריטי, שכן הוא יאפשר מצב משמעותי לטיפול האינטנסיבי. ולכן, גם אם בשלב זה שלב המעבר לוקח זמן, יש להתעכב עליו, כי זה שלב של יצירת המרחב הטיפולי עבור המטופל. האפשור של תהליך האיטי ומשמעותי מביא אותנו בעצם לדילמה נוספת, וזו הסביבה, ציפיות הסביבה. לעתים בשלב הראשוני של הטיפול נוצר פער בין הציפיות של הסביבה, הורים, בית ספר, הוסטל, לשינוי מאוד מהיר, בגלל שנערכה הערכת מסוכנות ולכאורה הכל נפתח, לבין ההבנה שהשינוי הינו משמעותי ודורש בניית קשר של אמון והכלה, אשר תלווה את השינוי הפנימי שהאדם צריך לעבור בטיפול, על מנת שבאמת יוכל להפנים את האיסור ולהפסיק את הפגיעה באחר. הדילמה, איך להכיל את הציפיות לשינוי מהר מתוך הבנה שחלקם מייצגות את החרדה של הסביבה מפגיעה נוספת, וחלקם מקפלות בתוכם תחושת אשמה על עצם חשיפת הפגיעה. המטפל מצידו מצפה מהסביבה שתיקח אחריות על האדם דרך תוכנית המוגנות שמחייבת את הסביבה ותכיל את המטופל בתקופת הביניים על מנת שתאפשר תהליך טיפולי. באמת יש פה פער די גדול. הפתרון שאפשר לחשוב עליו הינו השקעה של המטפל ליצירת חוזה, פלטפורמה בה הגורמים מרגישים שותפים בתוך תהליך השיקום, ולא ציפייה דיכוטומית של חלקים שונים במרחב שיקחו אחריות על הטיפול. וזה נכון פעמיים. פעם אחת כי זה באמת שותפות אמת, אף אחד לא יכול להיות אפוטרופוס להצלחה ולשיקום. ופעם שנייה, באמת זו רק שעה אחת בתוך שבוע, ואם לא ממשיכים את השעה הטיפולית בתוך השבוע ובעצם מתרגלים את הנושאים שאיתם עובדים בתוך השעה הטיפולית, קשה מאוד להעריך שיש שיקום של אותו מטופל. בהמשך אני רוצה להתייחס לדילמות על רצף הטיפול של אמון ופתיחות. חתימות אחר. ניתן להבין כי תחילת הטיפול עשויה להיות קונפליקטואלית וצריכה סבלנות. בנוסף, ניתן לפגוש כבר בשלב זה וכן ברצף הטיפולי קשיים אינרנטיים למגבלה, למשל קושי ביצירת קשר, קושי במתן אמון ופתיחות, עשויים לאפיין אנשים שנמצאים על הרצף של ה-PDD. בשלב ההתחלה או בתכנים מעוררי חרדה וסטרס עשויה לעלות תוקפנות מאוד גדולה, התנהגות סטריאוטיפית וחודרנית או ניסיון לפגוע בפרטיות המטפל על ידי שאלת שאלות אישיות ועריכת טסטינג למטפל. התנהגות דומה יכולה להיות גם באנשים נורמטיביים, אך שם זה יכול להיות ממקום של מניפולציה ונגדיר אותם כהתנגדות לקשר. אולם ההתנגדות הזאת באנשים עם מוגבלויות עשויה להיות מהמקום של הלקות ולאו דווקא מבחירה המגלמת התנגדות, ולעיתים זה עשוי להיות שילוב. כמו כן, עשוי להיות בלבול באשר לרמת המטופל ויכולותיו, כאשר המטופל מוצג באופן מולמך יותר ביכולותיו האמיתיים מתוך הרדה של הסביבה בסיטואציה בה ככל שהמטופל יוגדר ברמה יותר גבוהה, כך הוא יהיה בר הנישה. ואם זה מתוך חוסר הרצון לשיתוף פעולה עם הסיטואציה הטיפולית. זאת אומרת שלפעמים באמת יש התנגדות. אחד המטופלים המאובחנים כשיקומי חזר מדי פעם להתנגד לעבודה בטיפול, וכדי לחזק את טענתו שאין טעם בטיפול, הוא נהג לומר שאימא שלו אמרה שתתני לי כבר את הפתק שאני חולה בפיגור. מצד אחד הוא לא מפגר ויש לדרוש ממנו עבודה תואמת את יכולותיו, ומנגד חוסר ההבנה בחשיפת המניע להתנגדות שאימא שלו אמרה לו מראה על היכולות יותר מונמכות מאשר שנראה גם בהקשרים אחרים. כמובן שקפיצות אלה ביכולות הן חלק ממאפייני השיקומיים, אך הם מקשים על המטפל להגדיר מה שייך ליכולת מניפולטיבית ומה שייך ללקות. נקודות נוספות בהן בשלב הראשוני קשה להגדיר במדויק את רמת המוגבלות של המטופל, שכן בדרך כלל ההבחנות הן רחבות ומצריכות דיוק בהבנת המטופל האינדיבידואלי. למשל יכולותיו בתחומים הקוגניטיביים כמו הפנמה, צמיחה, הבנת כללי מותר ואסור.
לפעמים המטופל במקום מרצה או מנאיבית אופיינית ללקות יסכים עם המטפל. המטפל יראה בזה התקדמות וימשיך לנוע קדימה. ולמעשה זה יושב בעצם על הלקות. גם בתחום ההתנהגותי תיתכן חוסר שליטה כתוצאה מהמגבלה. לכן ההמלצה הינה שהמטופל יחזיק את הציפייה, דרישה, שהמטופל, מהמטופל לקחת אחריות על נושא הטיפול תוך החזקת השאלה מהם הגבולות היכולות של המטופל. התרגום בחדר הטיפול העבודה הזאת שהמטפל צריך להיות אקטיבי במרחב של יצירת קשר של המשכיות ואינטגרציה בעיבוד התכנים. וכך למעשה המפגש יהיה בנוי משלושה חלקים. אחד, הזכרת כל מפגש ומפגש. הזכרת התכנים במפגשים קודמים, עבודה על תוכן שעולה במפגש הנוכחי, צורת ההנגשה והדרישה לשיקום בטיפול. אחד הנושאים שדיברנו עליהם רבות היום, שנמצאים בבסיס העבודה הטיפולית, הוא הרחבת העולם הרגשי תוך זיהוי רגשות. הרחבת טווח הרגשות והגמשת היכולת הרגשית. פעמים רבות, כאשר מגיע לטיפול אדם עם מוגבלות, במיוחד אם הוא בוגר, כיום דרך אגב קיימת יותר מודעות לעניין ונעשית יותר עבודה רגשית עם ילדים עם מוגבלויות, אנו מוצאים שטווח הרגשות שלהם מצומצם. היכולת שלהם לשם רגשות, לתת שם לרגש, והיכרות עם מגוון רחב של רגשות מאוד מצומצמים. דבר זה נובע לעתים מכך שבתהליך ההורות והלימוד הבית ספרי הייתה התייחסות רחבה ללימודים פונקציונליים, תפקודיים, ופחות התייחסות להבנה ולחוויה הרגשית של האדם. היום יש הבנה שיכולות אלו חשובות לכל אדם, וכמובן גם לאדם המוגבל. בטיפול בפוגעים יש חשיבות נוספת, שכן זה חלק חשוב מהטיפול. שכן המטופל חייב להבין מה עובר עליו בסיטואציות השונות בכלל ובסיטואציות הספציפיות המובילות אותו לפגיעה בפרט, והן על מנת לפתח הבנה רגשית לקורבן ולתחושותיו. קומה נוספת במרחב זה הם היכולות האמפתיות. פיתוח יכולת אמפתית נוצרת ברמה הראשונה על ידי חוויה מיטיבה ביחסי אובייקט ואחר כך הפנמה של האחר המשמעותי תוך שכלול התפתחות סופר אגו והטמעה בפיתוח מיומנויות חברתיות עם קבוצת השווים כגון ויתור, התחשבות, פיתוח, יכולת משא ומתן ועוד. ילדים ומבוגרים עם מוגבלויות רגילים להיות במרכז. בדרך כלל במשפחתם כל תשומת הלב ממוקדת בהם. יש התייחסות רבה מצד ההורים לצרכיהם המיוחדים. כמו כן, הם נמצאים בדרך כלל בקשר יומיומי קרוב, בעיקר עם ההורים ומטפלים, מורות, גננות, סייעות, ופחות בקשר שוויוני עם קבוצת השווים. כתוצאה מכך, המיקוד של ילדים ובוגרים עם מוגבלויות אסור להיות אגוצנטרי, מיקוד מאוד פנימי, בעני שלי, מה נעים לי, מה נוח לי, למה אני רגיל. בעקבות כך עשוי להתפתח קושי אצל האוכלוסייה הזאת לראות את האחר, לחוות את רגשותיו ולזהות את צרכיו ולהתייחס אליהם. למעשה, עשוי להתפתח קשר אמפתי וחוסר יכולת לזהות את האחר וצרכיו ולענות לו. הסבר נוסף יכול לבוא מהקצה אחר של הרצף, בו המטופל היה דחוי ולא לבנו יחסים תקינים של הטאצ'מנט, ושאני לא רוצה ככה להכביר בכל ההתפתחות, אבל בסופו של דבר מביא לקשל אמפתי. קיימת כמובן לקויות מובנות, כגון הרצף בפדיטי, בהן קושי לפתח אמפתיה, והקושי לקרוא את הזולת, את רצונותיו, את תחושותיו, הבעת פניו, אינו אינהרנטי ללקות. דוגמה נוספת לכך אפשר למצוא אצל שין שטופל ביחידה במובחן כבעל פיגור בינוני, אדם נעים הליכות בעל תפקוד גבוה. העולם הרגשי שלו היה מאוד דל, ולאחר עבודה עמו, בה הצליח להכיר מגוון רגשות ואף להרחיב את המנעד, נמצא שעדיין כאשר עבדו איתו על היכולת האמפתית, נראה שאינו מצליח להכיל את מדרגה זו. בין השאר, מכיוון שאמפתיה דורשת גם יכולת הבנה של ניואנסים. כפתרון לחסכים אלו, אנו מקדישים עבודה רבה על שכלול והשארת העולם הרגשי. יחד עם זאת, כשמזהים כשל אמפתי גם לאחר העבודה, צריך לקבל את הלקות ולתת מענה דרך הגדרת המותר והאסור ברמה קונקרטית וכלים להבנת סיטואציה והפתרון המתאים, ולא לסמוך על ההימצאות במרחב הרגשי שימנע את הפגיעה. דילמה נוספת שאנחנו חייבים לתת עליה את הדעת זה נושא של לקיחת אחריות. בהקשר לכל שנאמר לעיל, גם יכולת האדם
עם המוגבלות לקחת אחריות על מעשיו עשויה להיות בעייתית, לא רק בגלל יכולותיו הקוגניטיביות. פעמים אנו מוצאים במהלך חייו של האדם המוגבל כי לא נדרש ממנו לקחת אחריות על תחומים בסיסיים וראשונים בחייו, בין אם הדבר נובע מהגנת יתר של ההורים על הילדים עם מוגבלויות, ובין אם זה נובע ממיעוט השליטה והבחירה שניתנו לאדם לאורך חייו. התוצאה לפעמים זה האדם איננו חש די שליטה על חייו, וכתוצאה מכך אינו לוקח אחריות על דברים שקורים בחייו. כאשר אנו מגיעים לתחום הפוגענות ואנחנו דורשים מהאדם לקחת אחריות דווקא בנושא רגיש וקשה, בנקודת התורפה שלו, לקחת אחריות על מעשה שלילי שביצע, אז פעמים רבות היכולת לקחת אחריות על כך הנה נמוכה ביותר אם בכלל. אחד הפתרונות לדילמה הזאת היא שיש לבדוק לגבי כל אדם שמגיע לטיפול מתוך מה נובע הקושי של אי לקיחת אחריות. האם הוא אכן קושי הקשור ללקות וליחס הסביבה ללקות, או שהינו קשור לנטייה לפוגענות, שגן, אני אחדש לכם פה חידוש, גם פוגעים שאינם מוגבלים עם מוגבלויות נוטים לא לקחת אחריות על המעשה ולא לחוש אמפתיה כלפי הקורבנות מתוך מקומות אחרים פנימיים. בכל טיפול תהיה דרך העבודה מעט שונה מבחינת דרכי ושיטות הטיפול, אך בכל טיפול תהיה חתירה לפיתוח תחושת אמפתיה ולקיחת אחריות במידת האפשר, והעבודה על כל התחומים הנ"ל עשויה להיות רחבה או ממוקדת בהתאם לצרכים וליכולת שמגלה המטופל בתוך הטיפול. הדילמה האחרונה להיום, וזה שיש עוד רבות, הן התפתחות מינית חברתית, שגם עליה שמענו היום, אבל אני רוצה רגע לעלות דיימן למה בנושא הזה. אנו פוגשים רבים מהמטופלים חסכים בתובנות בהתפתחות המינית, לעתים חוסר ידע ראשוני, אך לא מעט קורה שיש ידע קונקרטי, אך אין אינטגרציה של התפתחות המינית האישית. כתוצאה מכך, חלקם יזהו עצמם כצעירים יותר על רצף ההתפתחותי, חלקם לא יודעים את המרחב האפשר במיניות בריאה, כגון יחסים רגשיים הדדיים ומובילים גם לקשר מיני, ולפעמים היה לנו גם מקרה של מטופל שתוך כדי טיפול בעצם פגש את החלקים ההומוסקסואליים שלו והתחיל לשאול את עצמו שאלות. אז כמו ששמענו כאן יש יחידת עבודה שלמה גם בשקל וגם במקומות אחרים שעובדים בתחום הזה, אבל אני רוצה שנשים לב, מרחב עבודה הזה הוא דורש זהירות רבה, מכיוון שהפועל היוצא שלה עלול ליצור מתח ותסכול בגלל הסביבה בה הוא חי. אם זה בגלל העמדות של ההורים, אם יכולת או חוקי המסגרת, זה יכול להיות מסיבות דתיות, זה יכול להיות חששות על אותו בן אדם, או קושי בלראות את האדם כאדם בוגר, וכאדם בוגר עם צרכים מיניים. לכן על המטפל לפתור דילמה זו דרך בדיקת גבולות האפשר מצד הסביבה, ואולי אף בדיקה על האפשרות לשינוי והגמשה. אך במקום שזה בלתי אפשרי, צריך לשים לב לא ליצור תסכול נוסף מבחינת המטופל. כן, אנחנו כאן באיחור היום, אז כך שמסמנים פה שדי קיצצו. אני אדלג פה לחלקים משמעותיים, אבל בהזדמנות אחרת. אם כן, אני רוצה שנשאל את עצמנו איך נדע שהמסע תם והגיע העת לסיים את הטיפול וגם את ההרצאה. מרכיבי ההחלטה על סיום הטיפול, אני מראה אותם פה לפניכם, היא לקיחת אחריות והבנה על חומרת המעשים, זיהום מצבי סיכון, פיתוח תחושת אמפתיה לאחר, הבנת והתנהלות תקינה במישור המיני, זיהוי קבוצת תמיכה. את כל אלו אנחנו נבדוק ונראה מה רמת ההפנמה שנעשה בתוך תהליך הטיפול. כל אלה יעזרו לנו להחליט מה רמת השומר החיצוני שנדרשת לעומת ההפנמה ונוכחות השומר הפנימי. ההבנה הזו צריכה להיבדק מעת לעת על מנת שגם במידה ויש הבנות צריך לחשוש עד כמה זה מופנם לטווח הארוך. למעשה, אם נתבונן בדילמות, שלבי הטיפול וההחלטה על סיום הטיפול, נוכל לראות שכל הזמן אנו נמצאים במרחב שלושת הקודקודים והדיאלוג שעימו פתחנו, הסביבה, בתרומה שלה, בהתפתחות ובליווי בטיפול, דרך סימת גבולות וגם בהבנת גבולות האפשר. הגדרת המוגבלות, צריך כל הזמן לבחון מה גבולות המגבלה
לתת מענה הולם ולא לחוש כישלון אם יש צורך לצאת מענים של שמירה חיצונית. ובסוף וגם בהתחלה נזכור את האדם הייחודי שיש להכיר אותו ולתת לו מענה מבחינת דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. נעשה ניגון של הלב. תודה.